עכשיו אנחנו לאחד הנושאים שלא חשוב כמה שנים יעברו, זה תמיד יישאר פצע בחברה שלנו, פצע לעולם. מגמים, מדמם. וזו פרשת אלטלנה, מלכודת אלטלנה, דוקטור אורי מילשטיין, שלום. שלום וברכה. מה הפעם אתה מביא לנו שיש בו כדי להחזיר אותנו שוב לתקרית הנוראית הזו, 70 שנה אחרי? טוב, זה הרבה יותר מתקרית, זה נמשך 3 ימים, אבל מה שאני מחזיר, אני קושר את אלטלנה עם רצח ארלוזורוב. וקושר לא רק במובן הכללי של ימין, שמאל וכיוצא באלה, אלא אותו בן אדם מרכזי, שהוא היה בפרשת רצח ארלוזורוב, היה גם בפרשת אלטלנה, ואותו אדם מרכזי הוא אברהם סטבסקי. ומה שמעניין, שאברהם סטבסקי בפרשת רצח ארלוזורוב, הוא נחשב לאחד הרוצחים, בסופו של דבר נשפטו 3, אבל 2 יצאו זכאים, ואברהם סטבסקי נידון למוות. נידון למוות ובית המשפט העליון זיקה אותו. כשלעצמו מוזר, אם נידון למוות, למה אז זיקה? אז איך זה מגיע עד כדי זיכוי? ומתברר שאותו אברהם סטבסקי רכש את האונייה אלטלנה, היה המנהל או הבעלים או בכל אופן הפורמלי, המנהל של החברה שהפעילה אלטלנה. אלטלנה נרכשה בארצות הברית והגיעה לצרפת, סטבסקי הגיע איתה והגיע יחד עם הנשק וכל מה שהיה היה קשור, והוא נפצע על חוף ים תל אביב, הובא לבית חולים ומת בבית החולים. אותו אתה סטבסקי. מעלה את זווית מאוד מעניינת. ואז לא... במהלך, לפני שאתה ממשיך, כן. כשדיברת על רכישת הספינה, מבליטים בכתבה שלך, סוכן ספינות במרסי, הציע להגנה לרכוש את אלטלנה, אולם אביגור, שזה שאול אביגור, דרש להפסיק את המגעים. אירוע זה מלמד שלבן גוריון היה אינטרס של האצל תישמר אפשרות לשלוח את האונייה ארצה. נכון. וזה בניגוד לכל מה שלפחות אנחנו לומדים בבית הספר. טוב, רוב הדברים שלומדים בבית הספר בנושאים האלה, הם נקרא לזה מיתולוגים אידיאולוגיים. אבל מלמדים את הדרדקים דברים שילוו אותם לאורך זמן ושנים. על זה בוכה הנביא בהרבה פרשיות. אבל הנקודה אצל סטבסקי העיקרית, שהאיש האחראי בארגון ההגנה להשתלת סוכנים, באצל ובלחי, מה שהיום אומרים נגיד השבק היהודי, כמו אבישי רביב שהיה סוכן נגיד בימין, אז האחראי בהגנה היה זאב שרף. שרף לימים שר בממשלת ישראל. שר תחבורה. כן, ולפני זה הוא היה מזכיר הממשלה ועוד הרבה דברים. ואותו זאב שרף, ברעיון שאני ראיינתי אותו, אמר לי שאברהם סטבסקי היה סוכן של ההגנה. עכשיו, ברגע שאני שומע את זה, שרוצח ארלוזורוב היה סוכן של ההגנה, ורוכש האלטלנה היה סוכן של ההגנה, אז ברור שאם הוא היה סוכן של ההגנה, היה לו תפקיד, ומישהו הפעיל אותו, והוא דיווח, ואז זה מעלה אפשרויות חדשות לגמרי, ולפי דעתי זה מפצח את הפרשה. עכשיו, יש עוד נושא שאתה מעלה, שאני ממש מתקשה להאמין לציטוטים, אבל אתה מצטט את משה דולגין, אחד הפעילים המרכזיים בחירות בשעתו. הוא אומר, התכנסנו קבוצת מפקדים באצל ואמרנו, נחסל את בן גוריון והחבורה שלו, הם ירו עלינו ואנחנו נהרוג אותם. דולגין אמר, חברים, לא ולא. השתוללנו, צעקנו, אבל שמענו בקולו. אבל מה את מתקשה? הרי נחזור אחורנית 3-4 שנים או שנתיים, לסזון, אז באמת אנשי אצל אמרו, תופסים אותנו, אוסרים אותנו, מוסרים אותנו לבריטים, אז אנחנו נגיב באלימות. והראיה טוענים אנשי אצל, כשרצו את אנשי לחי לעשות גם להם סזון, אז המפקדים של לחי, נתן ילימור ואחרים, אמרו לאנשי הגנה, תתפסו אותנו, נראה בכם. ואז הם נבהלו ולא נגעו באנשי לחי. לפי דעתי, העניין הזה שרצו לחסל או לרצוח את בן גוריון הוא יותר טבעי מטבעי בהקשר המסוים, כי אנשי אצל ובגין היו בטוחים, ויש כאלה שבטוחים עד היום, שכוונתו של בן גוריון הייתה להרוג את בגין. ובין היתר אחת הסיבות שאלטלנה, שהתחיל כל הסיפור בחוף כפר ויתקין והיא אחר כך חזרה לים כשהגיעו אנשי ההגנה,
למה הם החזירו את בגין לאלטלנה? כי הם פחדו שבכפר ויקין רוצים לחסל אותו. זאת אומרת, כל העניין של לחסל את בגין או לחסל את בן גוריון היה באווירה באותה תקופה. הוא אומר, יכולנו לחסל אותו על בן גוריון בקלות, זה היה קל כמו לשתות כוס סודה. אתה באמת חושב שזה שלא, הם לא, בסופו של דבר לא ממשו את הכוונה שלהם, בגין באמת מנע מלחמת אחים? אתה חושב שזה היה יכול להגיע ליחד מלחמת אחים? תראה, השאלה של מלחמת אחים היא שוב פרשה אחרת. יכלו לרצוח את בן גוריון ולא הייתה מלחמת אחים. והסיבה הפשוטה היא שהכוח, אגב, באותו זמן זה לא ארגון הגנה, באותו זמן כבר היה צהל. אבל הכוח של בן גוריון עם צהל, ואפילו אם הוא לא היה חי, הציבור הוא היה כוח הרבה יותר גדול מאשר הכוח של אנשי אצ"ל באותה תקופה. זאת אומרת, עבור ביצוע של פיגועים, טרור, פעולות גרילה, אצ"ל בהחלט הצליחו מאוד מול הבריטים. אבל אם הם היו צריכים לעשות מלחמת אזרחים ממש, לא היה להם כוח לזה. הם גם לא היו מיועדים לזה, ולדעתי היו מחסלים אותם די בקלות, אבל אף אחד, לדעתי אף אחד לא התכוון לזה. כשהם חשבו לחסל את בן גוריון, הם לא חשבו במונחים של מלחמת אזרחים, אלא הם חשבו המנובל הזה, אני אומר במרכאות, בעיניהם, המנובל הזה, בן גוריון, כמעט הרג את בגין עם התותח הקדוש, אז מגיע לו עונש, ומה הוא עונש? לחסל אותו. כן, ואנחנו מגחכים כי זה היסטוריה, אבל אתה יודע, כשאנחנו רואים שזה פצע מדמם, ואחת הכותרות המשנה במאמר שלך זה בעצם סוף עידן התמימות. נכון. זה מה שהיה ברגע ההוא, בשלושה ימים האלה, שאתה מתמקד. אבל יש עוד סוף עידן התמימות, לא של בגין ובן גוריון, אלא של הצעירים היום ושל הציבור היום, שיפסיקו להיות תמימים ויבינו איך המציאות מתנהלת באמת. על ידי כך שאתה מפרסם את הדברים? לגמרי. דוקטור אורי מוילשטיין, מלכודת אלטלנה, סוף שבוע של מעריב. תקראו כי זה חשוב, זה עומד בבסיס של המציאות שלנו כאן, ביחסים שהתפתחו מאז. תודה רבה. תודה רבה.